שמוס. ככה, סתם. ושלא תחשבו לרגע, זה לא סוד כמוס, זה קרה בעוד חספוס, באמצע הכינוס. ככה, סתם. באמצע החיים. וזה היה די טרגי שבחור כל כך אידיאולוגי בחר דווקא אותי להשמיס. אני מטראומה. עמדתי שם עם הבאה מלאת הדמעה, כשמסביבי דממה, ועם שתיקה כהסכמה, אז... בכל אופן, אני מקבל מה הייתי צריך לעשות, להגיב, או להקשיב, להכיב בחזרה עם איזה אתה בעצמך, או להציל איזו מחיצה שאומרת, מי שמך? מי שמך להציב את עצמך במצב שבחור ממש כמוך, כשאתה נדחק לו לנשמה, מדיח האשמה אחר האשמה, גוער וצורר להציל אותה נשימה? שלא. למה שבן אדם מחיץ עצמו לקושי של בן אדם אחר? יחליט איזה אנושי, איזה רגשי, איזה טיפשי, איזה שימושי, ואיזה בקושי יכול לחשב כאלה. בן אדם חווה התמודדות פרטית, התמודדות פרטית, ומישהו אחר בא מיד בהתנגדות החלטית, בהתנגדות פתטית, למה שהוא מכיר ומה שנוח לו. בלי להפגין קצת ידידות פשוטה ולעזור לו להתקדם בצורה פחות בוטה. ממש נחמדות מינימלית. אני חייב לעשות פה רגע הפסקה, ולהצהיר באופן ברור שכל מה שאמרתי עכשיו הוא כאשר המשמיס שהוא א', צעיר ופעור. ד' ומעלה, אז מחילה. אבל צריך לעשות פה הבדלה. הם יכולים להשמיס, אנחנו כבולים. כבולים לבסיס. כאשר מישהו משיעור בוגר מוחל על כבודו ובניגוד למעמדו מדבר אליך, שיעור א' פשוט, ברור שאתה צריך להתגבר ולהבין שקצת ניסיון יצטבר במהלך השנה 4, 5, 16 שבינך לבינו. תפסיק לעשות פרצוף חמוץ, להודות לו ללא מצמוץ ולהיפטר באופן מיידי מכל הרגל רע בלי שום תירוץ. אם יש פה מישהו שעדיין לא הבין, אז אני אבהיר ואלבין. אני נגד המושג שמוס, נגד מה שהוא גורם ונגד זה שהוא צורם לאוזני כל מי שלא נמצא במשבצת המשמיסה. ואני אסביר. כשהייתי בישיבה תיכונית, לא כל כך לאחרונה, הכרתי תבנית קצת שונה, לא פסגת המיקום האנושי, פשוט שימוש בקשר אישי. ביקורת בונה, נו, אתם בטח מכירים, שני חברים מתיישבים לשיחת נפש טובה, מדברים בכנות, עם דגש על הקשבה, ובמצב כזה של פגיעות כנה משני צידי המתרס, קל יותר לקבל ולתת ביקורת בונה. בלי צורך בהגנה כי ויתרתם על מחסום, ובלי הקצנה פוגעת כי הצלחתם לגרום לקשר עמוק יותר. שבו הביקורת היא אמיתית והתמידית חברית. וזה הניגוד בין ביקורת בונה לשמוס. כי בניגוד לביקורת שיוצרת שינוי, השמוס בנוי על דיסטנס ועל ריחוק. מצב בו אי אפשר לקבל באופן אמיתי סוף פסוק. כשמישהו קולט שהוא ניזהר במסגרת שמוס עם בן אדם אחר, האוזניים שלו נתמות, העיניים מסתגגות, זה באופן אוטומטי הוא נכנס למצב מתכונן עם אנטי. אז הנה ההצעה שלי. חלאס להשמיס. בואו פשוט ננסה כולנו ביחד להשתפר, עם דגש על הביחד, לא על האחר. נוריד את המחסום ואת הדיסטנס, אני אגרום לשינוי אמיתי, בלי צורך הגנתי מהאחד וביקורתי מהשני. ובאמת אני ממש מצטער אם דיברתי קצת בעצבים או מחוסר נימוס, פשוט היה לי יום עמוס, עכשיו עוד מהקשב, אבל אני מאחר לשמוס.